טיף טיף וטפטף. גורניש. מה זה גורניש? זה כלום. מה זה כלום? יורד מים. אמרתי, תגיד בעל הבית. וככה רס. אתה יודע, כל השכנים, העיניים שלהם יוצאים על המרפסת הזה. איך עשית את זה? אף אחד לא יודע. הוא בא פה דודי. הוא עומד ברמאות לכך. אמרה לי, היא לא תעשה כלום, והיא עשתה רישיון ועשתה הכל. אם לא עשיתי רישיון, היה מעיף את זה מזמן. עשיתי רישיון, הוא לא ידע. נתתי שלי והכל, עשיתי רישיון. איזה רישיון? אחר כך שאמר לי, אז אני אומרת לו, אני ארוס לך. תזהרי, הכל הוא תעשה. הלך לעירייה, אמרו לו, יש לה רישיון. מה זה ארוס לה? יצא רישיון. סתם את הפה. אישה שלך לא רצתה, תסגרי. אני אומרת לה, אני אסגור, סגר. כמה שיעלה. הוא שם חצי שלי. שחררתי אותו. את המכתב שלו ישנו, חתום, אני מסכים. אבל מה הוא אמר? אחרי שהיא תעשה הכל, אבוא ארד הכל. לא הצליח. ששת חמש לי, כן, בשביל מה לך תוסתם על זה, המרפסת? אתה יודע מה זה מרפסת שווה? חנה ראתה אותה. אמרה לה, מלכה, יותר מ20,000 שווה בית עכשיו, בשביל המרפסת הזה. זה שלה כבר. עשתה לי את המוות, שאני אסגור. הוא עונה, איזה חלום את רוצה? מה את רוצה אני אעשה לה? אמרתי, בסדר, אני אחשוב. עד שהצאתי רישיון, אמרתי לו, לא אמרתי לו כלום, אני לא מסכימה. גם אחד אמרתי, תעשה. גם השכן מלמטה, הוא במשטרה. אנחנו נהרוס לך את המרפסת, תהרסו. מה יצא להם? כלום. כל השכנים העיניים שלהם יוצאים על המרפסת. ואישה שלך, לא, תסגלי את החלון. כן, היא לא ראיתי. את החלון היא לא עשתה ככה. לא נותן לי למכור אותה? כן. טוב.